מבט על של אזור הצומת, הכביש מלמטה למעלה, מסילת הרכבת משמאל לימין, בצד שמאל אנחנו רואים את עמדת ההמתנה, בצד ימין את נקודת הפינוי. אזור ההמתנה, מנוע מפוקד מחשב מחובר דרך תמסורת לגלגל המניע את הזחלן שמיד נראה אותו. זהו הזחלן מחובר על שתי מסילות ונע באלכסון מצד שמאל בנקודת ההמתנה לצד ימין בנקודת הפינוי. גם בנקודת הפינוי ניתן לראות את הגלגל. כל כך עצוב לי ושמש של העיר